לכבוש את עיראק, את טורקיה, יגיע גם לאיראן, ישנית בכל המקומות האלה של המשרות בני נוח, אבל ישנית זה לא במשפטים, אלא במלחמה. במלחמה, במלחמה צריכה להיות, לא דווקא נהרוג, להפך, אומר להם, אני קורא לכם לשנות, אז אם מרים את הדגל, אומרים מעכשיו אין נצרות, אין אסלאם, המסגדים והצריכים של הנוצרים, הצדלים יורדים, מעכשיו בשורים של המסגדים.